ללכת לדברים האחרונים שהראיתי, או בכלל למילונים מבוקרים? לא, לא, לדברים האחרונים שהראית. לדברים האחרונים, א', צריך ללמוד את הכלים האלה. זה דבר ראשון, להבין את המשמעות שלהם, להבין את מה קורה, מה המתודולוגיה שעובדת מאחוריהם, כי זה לא כלים פשוטים. ובית, אני לא יודע בדיוק מה הם התשתיות הטכנולוגיות שאת צריכה, זה אפשר לברר, אבל אפשר כחלק מהכלים להוריד מהאינטרנט. מקיימים באינטרנט, אפשר להוריד אותם. ואני אצטרך למלא אותם כדי להשתמש בארכיון פתח תקווה. סליחה? ואני אצטרך למלא אותם על מנת להשתמש בארכיון פתח תקווה. או למלא אותם, או לעשות איזה קישור לדאטאבייס, זה לא קישור... לא קישור כזה טריוויאלי, אבל... אפשר לעשות את הדברים האלה. צריך עזרה של מתכנת, מישהו שיבוא ויעזור. אבל התוכן, אם אני ארצה לייבא איזשהו תזאורי, בארץ יש לי בינתיים בעיה עם זה. יש תזאורים בעולם שנבדו בכלים האלה, זה לא דבר שהוא נדיר, כן? צריך לבחון איך את מייבאת את התזאורי לתוך הכלים האלה. דרך אגב, בדרום קוריאה, הם בנו מהכלים האלה שאני ראיתי שם בסוף, מערכת ארכיונית. מהרמה של החטיבה ועד הרמה של הפריט האחרון. סיגל, תגידי כן או לא.